אהלן חבר'ה, מה העניינים? הכל טוב? תקשיבו, אנחנו עושים את התרגיל עכשיו לייזי. יש כאלה שמכנים את זה לייזי וולד. סבבה? אין בעיה. תקשיבו. שלב ראשון, מצמידים ידיים, רווח של יד. רווח של יד, סבבה? שלב שני, רגליים צמודות. חייב רגליים צמודות. אתם מסתכלים? רגליים צמודות, סבבה? שלב שלישי. אהלן, מה העניינים? שלב שלישי, מרפקים משוחררים, סבבה? שלא יהיו חזקים. שלא יהיו דפוסים. שלא יהיו דפוסים גם. שלב רביעי, בזמן קפיצה, חייב שהידיים והרגליים יהיו משוחררים, לא שריר, משוחרר, ככה. הבנתם? הנה, אני אדגים לכם את הקפיצה. סבבה? אני נמתח קדימה. נמתח אחורה, קופץ, הופה. עכשיו הגענו לשלב ממש חשוב. זה מיד ימין, היא כל הזמן מחזיקה חזק. בזמן קפיצת החיה אתה משחרר את יד שמאל, לא להתנגש בה ולא ליפול. סבבה? יד ימין, יד תתפסת הכי חזק, יותר מיד שמאל. סבבה? בואו נראה אם הבנתם. עכשיו אני מראה לכם את התרגיל בלי הסבר, בלי מילים. תבינו את זה אתם לבד.